קודם מעירים אותי, מענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח בשעה 9:56 ביום שישי, אני נאלץ גם ככה לשים חגורת גב עם מגנט במשקל של 5 קילוגרם, אחרת הם עושים לי כל הזמן דקירות בגב בצד ימין למעלה, הפליצות בני פליצות האלה, מגנט פה במרכז הראש ועוד מגנטים בתוך הכובע, והם שמו לי אבל עוד מעל 12 שבבים שונים בכל הגוף, הפליצות החזירים האלה, אחרי שהם ראו שאני שם את המגנטים האלה בבית חולים הדסה עין כרם, והתעוררתי גם במצב של עייפות. כל הלילה הם עינו אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח, כמו שהם עושים לי בכל לילה ולילה מאז שהם ביצעו בי את הניתוח מוח בכפייה, והעירו אותי, לא קמתי באופן טבעי, לא התעוררתי באופן טבעי, הם אילצו אותי להתעורר, והתעוררתי במצב של עייפות, ואני מרגיש עכשיו שאני במצב של עייפות ורק רוצה לישון, וככה הם עושים שאני כל הזמן יהיה במצב של חוסר שינה ועייפות מתמדת, כדי שאני ארדם שוב ושוב אל תוך הזמזום העוצמתי הזה שהם כופים עליי להירדם אליו, האחברים השואגים מירושלים, ככה, ואז אני צריך להירדם, ואחרי שאני נרדם הם מגבירים את זה עוד יותר, הפליצות האלה, ומשאירים את זה ככה בתוך המוח שלי בזמן, במהלך כל השינה, לילה אחרי לילה, יום אחרי יום, 24 שעות הפליצות החזירים האלה, ימח שמם, והשבב הכושל שלהם לא יכול לקרוא מחשבות ולא יכול לקרוא שום דבר מתוך המוח. אז מה בדיוק הם עושים לי זמזום, כאילו שכן הוא יכול לעשות משהו חוץ מאשר זמזום? ככה, ימח שמם ושם זכרם מטומטמים, חיות האדם, 9:50, וגם עכשיו ברגעים אלה הם מענים אותי עם זמזום עוצמתי ופוגעני בתוך המוח.